את מזהה את המחשבה, ואת עושה איזושהי התמודדות איתה. זה בדיוק התמודדות קוגניטיבית, במקרה הזה מוצלחת, אני מקווה. כן, לא אחרי פעמיים זה. שחזרתי הביתה לבדוק אם חזרתי את הגז, לא הייתה ברירה, אלא לפתח דרך אחרת. אוקיי. ומה ששכיח ופחות רואים ויותר נסתר ועושה הרבה סבל, זה הפרעת דאגנות, מה שקוראים בשפה המקצועית הפרעת חרדה כללית. זה לא פולניות במילים אחרות? אבל זה פולניות שמתחילה, קודם כל היא בעוצמה הרבה יותר גבוהה, ושתיים, היא מתחילה בנקודת זמן. זה לא תמיד היית דאגן, אלא מנקודת זמן בחיים, פתאום אתה שם לב שהתחלת לדאוג, ולדאוג ולדאוג ולדאוג, לגבי הילדים והעבודה והכסף והמשפחה וכל הזמן. ובעצם אתה מוצא את עצמך לפעמים אפילו עם כאבים בראש או בצוואר או סימנים גופניים, בגלל הדאגות האלה, וזה צריך טיפול, אחרת זה יכול לדרדר אפילו לדיכאון. אבל מה שאמרת עכשיו יכול לדבר לדעתי כמעט לכל אחד. מתי זה עובר מנורמלי ללא נורמלי? זאת אומרת, כולנו דואגים, המצב הכלכלי לא משהו, כן. הבורסה יורדת. שבעצם אנחנו לא יכולים להפסיק לדאוג. זה תופס אותנו כל הזמן, בלי הפסקה, ואנחנו מוצאים את עצמנו בכל זמן שיש לנו קצת זמן נפשי פנוי, דואגים. אז פחות נהנים כבר, פחות מצליחים לעשות כל מיני פעילויות, מתכנסים יותר. כן. יש כבר סימנים גופניים כלשהם, כאבים, דפיקות לב, הזעות, חנק בגרון. אז צריך איזושהי התייחסות טיפולית. יש נפלטי בורסה שמטופלים בטיפול קוגניטיבי והתנהגותי? ככה, אני נורא מתפתה לספר על מישהו שאני מכיר ובטיפול שלי שאני לא אספר עליו, אבל אני כן יודע שאנשים שנפלו פתאום מגיעים עם כל מיני תסמינים חרדתיים, ובטיפול הקוגניטיבי התנהגותי בעצם מלמדים אותם שזה לא קשור למה שקרה לבורסה, וחלק מהנפילה שלהם קשורה לדרך שבה הם בעצם מתרגמים את הנפילה וכולי, ברור שתהיה עלייה, זה הרי רק עניין של זמן. כן. למי לא מתאים הטיפול הזה בעצם? לא מתאים אחד למי שלא רוצה להתאמץ. יש אנשים שבאים, כאילו נכנסים לקליניקה, אני אומר להם טיפול קוגניטיבי התנהגותי, 6 מפגשים, כאילו אני אעשה את זה מהר. לא, דוקטור, תן לי תרופות, אני רוצה ללכת הביתה, יהיה לי שקט, עוד 4 שבועות, 8 שבועות אני ארגיש בסדר. אבל לא לכל מחלה יש תרופה. כן, לא, אני מדבר רק על הפרעות החרדה כרגע. אוקיי. אלה שיש להם חרדה או דיכאון. אלה שרוצים להתאמץ. לא? למה לא? למה לא לקחת תרופות בלי להתאמץ? זה עובר לך. מעולה, כל אחד משהו בוחר. זה בסדר גמור. למה שמישהו יבחר להתאמץ אם יש דרך אחרת שיכולה להוביל אותך לאותה תוצאה בלי להתאמץ? כי אז אתה נשאר בעצם תלוי במידה מסוימת בתרופה. היא שולטת, היא נותנת לך את האמנם, אתה מרגיש הרבה יותר טוב איתה, אבל זה לא משהו שאתה עושה באופן אקטיבי. הטיפול קוגניטיבי התנהגותי, סליחה, מלמד אותך דרך אחרת של חשיבה לחיים. בכלל, אתה צריך לשנות את החשיבה שלך לתמיד. וזה צריך להחזיק גם לתמיד. המחברת בסוף הטיפול נשארת אצל המטופל. אם אחרי זה הוא מרגיש רע, הוא חוזר אליה, לא חוזר לקחת תרופה. כן. עכשיו, זה גם לא מתאים להפרעות אחרות, כל מיני, יותר קשות בדרך כלל בפסיכיאטריה, זה פחות מתאים להם. זה בעיקר מתאים לסביב החרדה, דיכאון. כן. קצת עכשיו להפרעת קשב וריכוז. הפרעות יותר קשות, אתה מתכוון להתקפים פסיכוטיים, סכיזופרניה. למשל, מניה דיפרסיה, מניה וכולי. זה כן מתחילים עכשיו להתעסק בהפרעת קשב וריכוז וטיפול קוגניטיבי התנהגותי קצת, וגם בכל הפרעות בשליטה בדחפים. יש אנשים שתולשים שערות וכולי, זה דווקא מאוד מתאים, מלמדים אותם להתאפק. אתה מכיר כאלה? שתולשים לעצם שערות? כן, תלשו. לא נשאר להם. התגברו על זה יפה. השערות צומחות? בחזרה? לא? לא ממש, כדאי להפסיק. התופעות האיומות שראיתי וחוויתי עם נשים מדהימות, כישרוניות, יפהפיות, וראיתי עשרות מקרים כאן, אני מדברת על כמות, אני מדברת על נשים שאת לא תוכלי לשמוע, בגלל שאנחנו ממש שתולשות ואוכלות את זה, וזה מה שרואים את זה, הן מתחילות בקטע שכאילו בהיסח הדעת, בלחץ של מבחן, עוד שערה, ופתאום רק קרחת, ואפשר לזהות את זה, וזו מחלה איומה. אבל זה כואב. אחד זה כואב, ואלה המקרים למשל... אדרנלין? זה עושה להם משהו, כשהן תולשות, זה נותן להם איזשהי סיפוק מסוים ועונש. זה כל הדברים שעושים שוב ושוב ושוב ושוב, בדרך כלל עושים סוג מסוים של הרגעה. התלישה בסופו של דבר מרגיעה באותו רגע. ואלה האנשים שאחרי שהם מסיימים את הטיפול הקוגניטיבי התנהגותי, צריכים להיכנס באמת לתהליך יותר ארוך, ולברר למה מלכתחילה הם בעצם הגיעו למצב שהם צריכים לתלוש שערות, מהראש או מהידיים, אני מכיר מישהו, כדי להירגע. מהרגליים זה דווקא יכול להיות מאוד פרקטי, אגב, לנשים. כן. אתה אומר משך הטיפול 6 שבועות?
זאת אומרת, זה שישה מפגשים? זה נמשך בין 6 ל-20. אני אישית, כאילן טל, בדרך כלל אוהב לעשות את זה הרבה יותר קצר, ואני לוחץ על המטופלים לעבוד יותר מהר. אז אני עושה את זה יותר קצר מהרגיל. גם 6 מפגשים, בין 5 ל-8 בוא נניח, אבל טיפול ממוצע נמשך גם עד 20 מפגשים, תלוי כמה המטופל משקיע. אם המטופל משקיע הרבה ובזמן קצר, הוא מצליח לעשות את זה גם במה 6 מפגשים. חרדת טיסה בטח, כיפה חרדה בוודאי. OCD זה קצת יותר זמן, כן. תלוי. התקפי חרדה, בואו נדבר על זה, כי זה משהו שהוא לאחרונה אני שומעת עליו יותר ויותר מסביב. אוקיי, אז אני אסביר קצת מה זה. כן. בעצם זה מצב שמתוך כאילו בריאות מוחלטת, out of the blue, אתה לא מרגיש משהו, פתאום יש סימנים גופניים, בדרך כלל דפיקות לב, הזעה, דיברנו על קושי בנשימה, על כאבים בבטן, כאבים בחזה. אתה עסוק במחשבות שמשהו נורא מפחיד קורה. אני מקבל תקף לב. אני עכשיו הולך למות, כן. אני צריך לצאת. זה נכון שלפחות חצי מהאנשים שמגיעים מחדר מיון עם תלונות על זה שהם לפני התקף לב זה בכלל התקף חרדה? לא חצי, אבל הרבה אנשים, ובכלל 70% מהאנשים שמגיעים לרופא משפחה בדרך כלל מגיעים כשברקע יש תלונה נפשית מסוימת. צריך לדעת את זה. תלונות של בריאות הנפש הן מאוד שכיחות, ובאמת הרבה פעמים הם מבלבלים בין זה לבין משהו גופני. הם מגיעים באמת לחדרי מיון, עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, ומשוחררים כמובן בלי כלום. מה שעוד מתלווה להתקפי החרדה זה התנהגות הימנעותית. היא גם לא הגיונית, למשל, פציינט עולה לי כזה, הלך ברחוב, ליד הרמזור היה לו התקף חרדה. אז מה הוא למד מזה? לא לעבור ליד הרמזור. בפעם הבאה הוא עושה סיבוב. ואז הוא עושה סיבוב, והתקף חרדה כמובן מגיע, אז הוא מגיע גם במעבר חצייה, בסוף היא נשארה בבית. בדיוק. אז הפרעה שיכולה להיות מאוד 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 מקבילה. עוד פעם מלמדים את הבן אדם לזהות את ההתקף, את המחשבות וכולי, וגם חלק מאוד משמעותי של הטיפול זה הרפיות. מלמדים לאט לאט את הבן אדם לעשות הרפיות, גם באמצעות של דמיון, גם באמצעים של הרפיית שרירים, וגם באמצעים של ויסות נשימה. מי שאוהב יוגה, אני שולח אותו גם ליוגה, או למדיטציה, יש היום טיפולים כאילו קוגניטיביים התנהגותיים מבוססי מדיטציה, זה כלים שמאוד משתמשים בהם, כן. גם להתקפי חרדה. ולילדים זה מתאים? לילדים זה מאוד מתאים, אבל זה נעשה אחרת. זה כבר לא ביומן שכתוב. בני נוער כן, אבל בילדים זה תוך כדי משחק. למשל, אם יש ילדה בת 5, שיש לה OCD, יש לה מחשבות חוזרות, אז אנחנו תוך כדי משחק מגדירים איתה את המחשבות. למשל, מחשבות מצחיקות, אנחנו קוראים להם, למשל. ומלמדים אותה איזה משחק לשחק כשהן מגיעות. זה משהו יותר משחקי. כן. תוך כדי אינטראקציה גם באמצעים אחרים עם המטפל. ואתה צריך להיות מומחה בילדים כדי כן. להצליח בזה? כדי לטפל בילדים צריך להיות מומחה או מתמחה בילדים ונוער. זאת אומרת, לא מספיק להיות מומחה במבוגרים. כי בהם הטיפול שונה לגמרי והצרות אחרות לגמרי? האופן של הצרות אחרות כן, אבל האופן של הטיפול הוא מאוד מותאם בצורה ספציפית. לעולם של הילד, זה גם משונה בגילאים, כאילו בגילאים שונים. גיל 4 זה לא גיל 8, אבל זה לא גיל 12. כן. בהחלט, צריך מומחיות נפרדת. יפה. ריקי, מה את אומרת על הדברים שאת שומעת פה? קודם כל, אני מאוד אהבתי איך שהוא מדבר, כי בעצם הוא אמר משפט מפתח קודם, אילן. הוא אמר, מי שרוצה, יילחם ויגיע. זאת אומרת, הוא כבר הגדיר שמראש אדם צריך להבין שהוא צריך לדעת שהוא רוצה, ואפשר להילחם. כן. זה אחד הדברים. כאילו, מה שנאמר... מי שלא רוצה... מי שיבוא יכול להנציח את המצב, להשתמש בזה, יש לי, זה קורה לי. אני יודעת שלמשל, אחד הדברים שחשבתי עליו, שסיפרו לי על מקרה שדווקא השתמשו בקטע של, כמו שאני משתמש בידע, שחזית את הקטיושות שהיו לאחרונה בלבנון, במלחמה. ואז סיפרו לי על בחורה, שהיא אחד משמונת המקרים בעולם, שכשהיא מגיעה למצב שחרדה, היא נעתקת נשמתה. היא עלולה להגיע למוות. עכשיו, הם ידעו מראש, אני אמרתי להם שתוך 72 בשידור, אמרתי שתוך 72 שעות היא תרד הקטיושות באזור הצפון. היא מקשיבה לי כל יום לתוכנית, היא ידעה את הדברים מתוך ניסיון של עוד דברים נוספים, היא ארזה את הכל, היא הייתה מוכנה, ובאותו לילה היא יצאה החוצה לתל אביב. ומבחינתה זה היה מה שהציל אותה, זה כדי ששימוש בידע. אבל אילן דיבר בדברים מאוד, במושגים מאוד ברורים, יחסית, סליחה, לפסיכיאטרים, בקטע של להבין מאיפה זה בא. כי רוב הפסיכיאטרים לא משתמשים במונחים ברורים. זה מה שאני שמעתי בדברים שלה. חלק מה... היא אומרת את זה ברקע, אבל חלק מהחבר'ה של המקצוע שלנו,
מדברים בצורה ככה יותר אישית של השפה המקצועית שלנו, והיא לא ברורה, והיא פחות ברורה. אבל הוא אמר לך עוד פעמים, הוא אמר לך, אני יושב, אני מקפיד, אני אומר להם, אתם לא תעשו, אל תבואו אליי, אני מאוד קשה אליהם. אני דורש עבודה. הוא אמר דברים, אני חלק מהתהליך, תעזרו לעצמכם, אני אעזור לכם, זה מה שהוא אמר. אני אומר, כאילו, במהלך השבוע יש בעיה, תתקשרו, אל תחכו לפגישה הבאה, חבל הזמן. תתקשרו, נטפל בזה בטלפון, עד שהפגישה הבאה כבר אתם מרגישים יותר טוב. יפה. פרסומות, אנחנו עוד מעט חוזרים לכם, והפעם